בפרק 16 של חושפת את הסודות שלכם. והיא הייתה כל כך חמה שירקתי אותה על הקרש שלי בטעות. תנחשו מי סיימה לצלם עכשיו סרטון לערוץ הראשי? אני פי! מי זאת? לא יודעת אם שמתם לב, אבל כבר חודשיים שאני פעם בשבוע העליתי קבוע סרטון. כי אם אתם זוכרים, אני נעלמתי מהערוץ הראשי להמון זמן. אני מעלה לשם מלא סרטונים שכל כך מתאימים למי שאני היום. תכנים שאני ממש אוהבת וגם אתם ממש אוהבים. אז מזמינה אתכם, אתם יודעים, להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, גם לערוץ הראשי וגם לערוץ ולוגים. יש כאלה שמתבלבלים ולא יודעים שיש לי שני ערוצים. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. פרפר. אז עכשיו אנחנו נעשה את ה-to-do list שלנו. איזה יפה אני עושה את ה-to-do listים שלי, נכון? יום חדש, דף חדש. אז אני כבר סיימתי לצלם סרטון. איזה יום פרודקטיבי. ואיזה כתב מכוער. לצלם ולוג. ליטרלי מה שאני עושה עכשיו. שתדעו לכם שבדרך כלל ביום שאני מצלמת ולוג אני לא אצלם גם סרטון, כי זה יותר מדי כזה מעמיס עליי. אבל היום אמרתי וואלה אני מסוגלת, אז אני הולכת לבחון את זה. אני רוצה גם לסיים לערוך את הסרטון. אני לא חושבת שאני אספיק לסיים לערוך את שניהם. בוא לא נעור. חשוב גם לשמור על בריאות הנפש. לא להמיס על עצמנו, זה לא טוב. כאילו, אני מבינה את הרצון הזה של לעשות מלא דברים, אבל חשוב גם שנדע להקשיב לנפש שלנו. הכי חשוב, לשם כך התכנסנו. איך שכחתי מזה? ליטרלי, זה למה אני מצלמת ולוג היום. לארוז מזוודה, כי אני טסה. אז היום יום רביעי, וכבר ביום שישי הזה אני טסה. אני לא רוצה לארוז יום לפני, אני מעדיפה תמיד לארוז כמה ימים לפני, כדי, אתם יודעים, לא להיות בלחץ, אם אני אשכח איזה משהו. בא לי גם להספיק לארוך תמבנייל. אז יש לנו כבר וי ראשון ווי שני, ויאללה, בוא נארוז מזוודה, שיהיה לנו וי שלישי. וואי, ואני קצת מצוננת. איזה כיף לפני טיסה להיות מצוננת. אני הכי שונאת לקלח את האף כשאני מאופרת, כי אז כל האיפור באף יורד לי. מקסים. לפני כן אוכל ארוחת צהריים. ככה לצבור כוחות. ווואלה. אפשר לבוא לאכול. יש לנו כאן דג מושט ואורז עם גמבה ותפוחי אדמה. בבקשה. תודה. תיאבון. תיאבון. במקום שאני עכשיו ארשום רשימה של כל הדברים שאני צריכה להכניס לתוך המזוודה, למה לא שאני פשוט אקח את הרשימה? שרשמתי את הרשימה הזאת בבלוג של קנדה, שזה היה לפני 8 חודשים. כזאת אני ממחזרת דברים. נתעלם מכל הווים שמופיעים לנו. הפעם אני אמרקר, ואז ככה אני אדע מה הכנסתי למזוודה ומה לא. ואני טסה למקום שחם בו, אז כל הבגדים הארוכים שכתובים כאן, אני אשנה אותם פשוט לבגדים קצרים. ניקיטה בינתיים משחק במחשב. רוצה להראות להם מה קנית? בגד חדשה עם מסך. תתחדש! במה המקלדת הזאת יותר טובה מהמקלדת הקודמת? קודם כל היא עובדת עד הסוף. קצת נשברה לה. היא עושה רעש כזה, וזאתי שקטה, לא שומעים אותה, ככה זה לא יפריע לאף אחד. וגם יש לה כזה גלגל. להוריד ולהניח. כן. ויש פה גם מסך, שזה פעם ראשונה אני רואה במקלדת. אני לא מבינה איך ניקיטה יכול להסתדר עם מקלדת רק באנגלית. הוא אומר שהוא זוכר את כל האותיות של האנגלית בעברית. אני גם, אבל עדיין אני מעדיפה שיהיה לי בעברית. אני מעדיף, אבל לא היה כזה עם עברית. אפשר להחליף, אבל זה עולה כסף. אז אני אסתדר ככה. וכשאני אחזור מחול, אז אני אראה כבר את הקיר לבן. נכון. אתה תתגעגע אליי? נכון. אתה שמח שאני לא אהיה איתך? אני מה זה שמח? לא שמח. אבל זה קצת זמן לבד גם טוב. אהה, תמיד טוב. אז כמו שכבר הבנתם, אני לא טסה עם ניקיטה, אני שוב עוזבת אותו. נכון. ניקיטה כבר התרגל לזה. זאת לא פעם ראשונה. השנה זה היה הרבה. נכון. אז אני הולכת לטוס עם כל המשפחה שלי, כל המשפחה המצומצמת, שאלו 3 האחיות שלי, ואימא ואבא שלי. והפעם זה טיול שהוא קצת יותר מיוחד. בעצם כמו שסיפרתי לכם, אז מהצד של אבא שלי,
אני יווניה, סבתא שלי זיכרונה לברכה, שהיא האימא של אבא שלי. אז היא עלתה לארץ מיוון, והיא הגיעה מחניה, שזאת עיר שנמצאת בקרטים, שביוון. אז אבא שלי חשב על רעיון מהמם, שנעשה בעצם טיול שורשים ליוון. וכמו שאתם יודעים, מהצד של אימא שלי, אני חצי פרסייה. אני לא יכולה לעשות טיול שורשים לפרס, שזה איראן. כי אי אפשר. אז כבר קנינו טיסות ומקום לישון בו. אנחנו נטייל שם באזור לפי כל מיני מסלולים שמומלצים. אגב, אם הייתם ביוון, תכתבו לי בתגובות כל מיני המלצות של מקומות שאנחנו חייבים לבקר בהם. זה מאוד יעזור לנו. וואו, הפעם האחרונה שעשינו טיול משפחתי היה כשהייתי נראה לי בת 16. מאז כאילו בתור משפחה בהרכב מלא, לא בהרכב כאילו נפרד. אז לא יצא לנו לטייל אם אני לא טועה. וגם תחשבו שכולנו עכשיו כבר גדולות וכל אחד כזה בחיים שלו, חלק לומדות, כולן עובדות, כל אחת כבר בשיא של השנות ה-20 שלה. אנחנו לא יודעות מתי פעם הבאה נטייל כל המשפחה ביחד, אז זה נראה לי רעיון מעולה לעשות את זה עכשיו או לעולם לא, מה שנקרא. אז אני הולכת לטוס לשבוע, בעצם מיום שישי הזה עד יום שישי הבא, ממש איזה יומיים לפני יום כיפור אני אחזור. וכן, ואני מה זה מתרגשת. אגב, תגיבו לי לאן אתם בפעם האחרונה טסתם בעולם, ואם אתם ממליצים לי לטוס לאן שטסתם. זאת המזוודה שלי, כן כן, אני יודעת שהיא קטנה. אני בעצם לוקחת טרולי, האמת שכולנו לוקחים טרולי, כי זה לא טיול עכשיו, אתם יודעים, של שופינג או משהו כזה. כנראה נקנה דברים, אבל באנו ליהנות, באנו לטייל, פחות להתמקד במה ללבוש, וחוץ מזה שזה לא כזה הרבה זמן. אתם מכירים אותי, אני אוהבת לא לקחת איתי יותר מדי דברים, ככה להיות יותר מינימליסטית. והיתרון בטרולי שאפשר גם להעלות את זה למטוס, כאילו ביחד איתכם. החיסרון זה שצריך להגביל את כמות הליקוויד, הנוזלים. כאילו נראה לי מותר עד איזה 100 מיליליטר. אני אקח פשוט מוצרים בגודל נסיעות, שיספיק לי בול לשמונה ימים. ממש נס פח השמן. אתה חושב שיש משהו שחסר לי? לקחת הרבה דברים. לא, זה לא הרבה. לא, זה כן, נכון, זה לא, שום דבר לא בפנים עדיין. אנחנו בודקים לראות שלא שכחתי כלום. סיימתי בעיקרון לשים כאן את כל הדברים שאני צריכה, למרקר את מה שכבר נכניס לתוך המזוודה. אני לא צריכה תיק גב, זה גדול מדי, ואני לא אסחב ביום יום יותר מדי דברים. אז אני אלך על פאוץ', כמו שאתם מכירים אותי. תיק קטן זה פאוץ'. אני לוקחת איתי 4 חולצות ואני אחבס שם. בעיקרון בחרתי צבעים שהם יחסית ניטרליים בחולצות, כדי שזה יתאים למכנסיים. יש לי 4 מכנסיים, אחד ארוך והשאר קצרים. וכובע מצחייה, זה הכובע. גרביים, סך הכל יש לנו כאן 1, 2, 3, 4. תחתונים, 6 תחתונים, חזיות. 2, כולל מה שעליי 3, כפכפים, לקחתי סתם משהו מאפן שקיבלתי בחתונה, שזה כזה מסוג הדברים שלא נשארים להרבה זמן, אוזניות לפלאפון, זה אני אשים בפאוץ'. נכון. אני אשמוע מוזיקה במטוס. טוב, צריך את כל הדברי טיפוח, זה התיק טיפוח שלי, אני אכניס מברשת שיניים, קרם הגנה, סבון פנים, סכין גילוח, משחת שיניים קטנה, קרם פנים קטן, פינצטה, בושם קטנצ'יק, דאודורנט שהוא מוצק. יש לנו את האיפור, תוחם שפתיים, ג'ל הגבות, שפתון שעושה גוון אדום, סומק קרמי ומסקרה. לא צריכה יותר מדי איפור כי אני מטפלת כזה די טבעי ביום יום. שתי גומיות וסיימנו עם זה. ומסרק, משקפי שמש, מסכות לפנים, למטוס. בפאוץ' אני אשים את המצלמת ולוגים שלי, כי אני הולכת לצלם איתה, כי ברור שאני אצלם לכם שם ולוגים. ואני אקח גם את האייפון, מן הסתם שאני אקח גם את הפלאפון שלי, שזה הגלקסי. מתן לאייפון, מתן לגלקסי, ומתן למצלמת ולוגים. דרכון כל הזמן עליי. את המגבונים אני גם אשים בפאוץ', זה מגבונים כאלה במסעדות. כרטיס זיכרון, בשביל שאם ייגמר לי הזיכרון לבלוגים, שיהיה לי מלא מה לצלם, ו...
חצובה קטנטונת, שאני אוכל להניח את המצלמה איפה שאני רוצה ולצלם. וואלה, זה נכנס הכל בול לתוך הפאוץ'. מוש מוש. רגע, חסר משהו אבל? אני לא יודעת. תדיקי ברשימה. שמפו ומרכך אני לא אקח, כי בטח יהיה במלון. כן, כנראה. וגם אם לא יהיה, אני אגנוב מהאחיות שלי. נכון. אין בדוק יביאו לי. צריך מסכות קורונה? אני אשים לך ליתר ביטחון, לא יודע, לא נראה לי שצריך, אבל אני אשים לך שיהיה. טאג למזוודה, ניקיטה עכשיו שם. אם המרחס וחלילה הטרולי תאבד, אז יש את השם ואת כל הפרטים. נראה לי שאני אנעל את הנעליים האלו בכל הטיול, שיהיה לי נוח. סיימתי. זה נראה לי קצת מדי, אבל אני אשרוד. מקסימום, אם אני אשכח משהו בדקה ה-90, אז או שאני ישר אוסיף למזוודה, או שאני אקנה את זה שם. וזהו! מוש מוש! ואני אביא גם בגד ים, כמעט שכחתי אותו. חשוב. אני אכנס להתקלח ואוריד את כל האיפור המרנין חושים שלנו. אז זה הלפני ומלא זמן שלא עשיתי טרנזישן של קפיצה. 3-4 ו... חזרתי! אז נראה לי שעכשיו אני פשוט אלך לערוך. ובטעות הפלצתי ובראש מבוכה שאלתי את החברה שלי, תגידי, דפקת פלוץ עכשיו? אכלתי, סבתי, נהניתי, ועכשיו אני רואה טלוויזיה. אגב, אני אעלה לכם לאינסטגרם ולטיק טוק שלי, גם כל מיני תכנים מחול ודברים שאני לא אעלה ליוטיוב, אז מזמינה אתכם לעקוב אחריי גם שם, ונראה לי שכאן אני אסיים את היום, ונראה לי שאתם ממשיכים את היום, אז שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!